את התודות הארוכה הזאת, אני לא אוסיף עליה הרבה, אני רק אומר מכובדיי כולם, אני רק אוסיף תודה לאנשי המרכז האקדמי שערי מדע ומשפט, שעשו במלאכה הטכנית, בראשם גם המנכ״ל יהודה אודי ליברמן, סמנכ״ל דפנה הלפרין, ויפעת לוקין ואנשי הלוגיסטיקה ובראשם יבגני, תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולכם שבאתם להיות שותפים כאן בכנס החשוב הזה. הנושא של דת ומדינה או דת ועיר הוא נושא שקיים הרבה מאוד שנים בהוויה הישראלית. היה זה לפני כ-60 שנה שדוד בן גוריון פנה למישהו כינה חכמי ישראל לשאול אותם מה לדעתם צריך להיות ההסדר בשאלת מי הוא יהודי. כל אחד ענה בסגנונו, בצורתו. אחד המשיבים היה הסופר שי עגנון, בימים חתן פרס נובל, ושי עגנון אמר את הדבר הבא: דת ומדינה לעת עתה הן כשתי שכנות שאינן נוחות זו לזו. ואתה, הוא אומר לבן גוריון, אתה ששלום המדינה וטובת המדינה תלויים בך, כדאי שתמשוך את ידך מלדון בענייני דת, בין לטוב ובין למוטב, כדי שדעתך תהיה פנויה לענייני המדינה. כל מי שמכיר את הגנום, את הסגנון שלו, מבין שבמילים הספורות האלה, ב4 משפטים, הגנון אמר את הכל בעצם. אחת השאלות הגדולות היא האם באמת המדינה, אנחנו יודעים שבישראל אין הפרדה דת ומדינה, אבל האם לא כדאי לפעמים שהמדינה אולי קצת תמשוך את ידה מהנושא הזה ותיתן לקהילות השונות, מוניציפליות או אחרות, לעסוק בעניינים האלה? מכל מקום יש משהו מרענן מאוד ומרנין מאוד, שבימים של בחירות, שבדרך כלל נשבעים בהם ברמה הקולות של פילוג ושל שיסוי, מתכנסים גם לדבר ובעיקר להאזין ולהקשיב ולשמוע על הסוגיות החשובות שניצבות במוקד חיינו. רוב הממשלות בישראל, זה דבר שלא תמיד שמים לב אליו, נפלו לא בגלל ענייני חוץ וביטחון, לא בגלל החזרת שטחים ולא בגלל עניינים כלכליים, אלא על רקע של סוגיות דת ומדינה, החל משנות ה-50, ממש בראשית שנות ה-50 הממשלה נפלה על הסוגיה של החינוך במחנות ההשארה של העולים. לאחר מכן בסוף שנות ה-50 משבר קואליציוני בנושא של מי הוא יהודי. שנות ה-70 הסוגיה של מי הוא יהודי, פסק דין שליט מי שמכיר, הפך להיות במוקד. ולאחר מכן 77 מהפך, הגעה של מטוסי F-15 כמה דקות אחרי כניסת השבת, הפילה את ממשלתו של יצחק רבין עליו השלום והביאה בעצם למהפך. שנות ה-2000, מי שזוכר, ממשלת אהוד ברק, משכן בשבת, לא השתנה שום דבר, שאלות האלה תמיד עמדו במוקד. ובאמצע שנות ה-2000, באמצע העשור הראשון של המאה ה-21, הסיפור של שוב פעם של גיור, ועדת נאמן, אם תרצו אפילו המהלך הפוליטי האחרון, הסיפור של החמץ בבתי החולים, היה אחד אולי הכדורים וכדורי השלג, ליצמן התחיל לבוא והמשיך הלאה, להתגלגל, שבלבי בעצם לבחירות החמישיות, אני תמיד אומר, אנחנו מדינה מאוד דמוקרטית, אבל אנחנו כל כך דמוקרטית שתוך 2.5-3 אנחנו עושים 5 מערכות בחירות, המדינה דמוקרטית. בשנה האחרונה חל שינוי מאוד משמעותי, מישהו הזיז את הגבינה של יחסי דת ומדינה, לקח את ההגאים של הספינה הזאת וסובב אותה ב-180 מעלות. האם כבר הפרדת הדת ומדינה, נסיים להפרדת הדת ומדינה, אלה סוגיות חשובות. אני רק אסכם ואומר, הנושא הזה של דת ועיר הוא נושא מרתק, הוא עלה גם בפסיקה של בית המשפט העליון. אם הרצל, החזון שלו היה, דיבר על יודנשטט, כן, זה היה מדינת היהודים, השם של הספר היה יודנשטט, אני פעם אמרתי שאנחנו לפעמים חושבים שאנחנו אומרים יודנשטט, יודנשטטי, שטטי זה מקום קטן, אבל המקום הוא מאוד משמעותי, בכלל המונח מדינה, לא חושבים על זה, המונח מדינה בשפה העברית לא התייחס למה שאנחנו קוראים היום סטייט, כי לא היו מדינות בעולם העתיק, אלא לעיר, עד היום מדינה בערבית, כן, מדינה זה עיר, עיר בעיר ומדינה ומדינה במגילת אסתר, הכוונה היא לעיר ולא למדינה שלמה, ויש בזה אולי משהו שמבטא הרבה מן הרעיון הזה. אז אני רוצה לברך את כל העושים במלאכה, ובראשם את עורכת הדין ליאת קליין, את תנועת בני תואר עבודה, את היושב ראש, עורך דין אסף בן מלך, כמובן את גלעד חסה, את השותפים, את מכון שחרית, את דוקטור אלון שוורץ ואת כל השותפים לשיח הזה, ואני מאוד מקווה שיהיה כנס מהנה ופורה, וגם אולי בתוכו נצמח רפואה, ולו לא שלמה, אבל דמו חלקית, לכל הנושא הבוער הזה שעומד במוקד הוויית חיינו. תודה רבה לכולכם, ושיהיה כנס מהנה.